הכל טוב? מצוין, אינון. אתה יודע, כאן אנחנו נמצאים בשקט על גבול הרצועה, שקט מאוד, בתקווה שישאר כך מזג אוויר נפלא. רק שיהיה שקט, זה מה שחשוב כאן לתושבים. מנדי ריזל איתנו כאן הערב, עורך דין אביחי חג'בי איתנו כאן הערב, ואיתנו גם תושב שניים, ככה נשמע מה התחושות כאן בעוטף. חשוב להיות כאן במקום הזה, מקום ש... אתם יודעים, ברחבי ישראל זה קורונה, עוד כל מיני דברים, פה זה גם זה וגם זה וגם זה והכל יחד. אנחנו עם פתיח קצר של התוכנית, ומיד אנחנו מתחילים. האולפן הפתוח, התחלנו, אנחנו כאן בגבול הרצועה, נתיב העשרה. מאחורינו ברקע האורות שאתם רואים, מעבר ארז, כל האזור הרצועה מאחורינו, דרום, מרכז, צפון הרצועה, כל האזורים האלה בחלוקה כאן די מוכרת למי שמכיר כאן את האזורים האלה ומסתובב. רקטות מדי פעם, ריח, בלונים, ריח. כל הזמן יש את הריח של השריפות. אנחנו מריחים כאן היטב, וגם ממש לפני כמה דקות, מנדי, רק נעדכן, שעוד שריפה שהייתה כאן ממש לפני כמה דקות. כן, במועצה הזאת שבה אנחנו נמצאים, חוף אשקלון, שריפה גם בשעה הזאת, למרות החשיכה, פורצת פה באזור, כוחות כיבוי מסייעים בחיבויה, וגם במועצה האזורית אשכול, בסך הכל מאז הבוקר, כ-30 דלקות, אמר אתמול ראש הממשלה שדין רקטה, דין בלון כדין רקטה, אז סך הכל כ-30 רקטות. מאז תחילת הבוקר אנחנו לוקחים את המשוואה הזאת ברצינות. כן, אבל לפי ה... בוא לפי נגיד... התגובה של צהל נראה שהם פחות מתייחסים לזה. כן, פחות מתייחסים, ומי שמתייחס לזה בעיקר התושבים כאן. אביחי חג'בי, אנחנו מגיעים לכאן, לא, אנחנו לא גרים כאן. אנחנו מגיעים לכאן, זה צריך לומר את האמת. אני אמנם הייתי כמה וכמה פעמים, גם בסבבים וגם ברקטות, וברוב טיפשותי גם צילמתי רקטות בלייב. ועודף רקטות וכן, אתה. אבל אני חייב להגיד לכם, איך שאני מגיע לגזרה, אזור אשקלון, ואתה מתחיל לראות את השלטים אחר כך, קרמי, הזיקים, כל הזה, אתה מסתכל אוטומט למעלה לראות אם אני רואה איזה בלון, או איזה רקטה שתצא גם עכשיו, שזה לא, אתה לא, לא צפוי, לא אמור להיות. לא, גם שאתה מגיע לפה, שאתה מגיע למקומות האלו, אתה מבין שזה קרוב אליך לבית. זה לא איפשהו בגולג או באיזה מאחורי הרי החושך. זה פה. זה נסיעה של 50 דקות ממרכז הארץ. זה נסיעה של 50 דקות מתל אביב. כן, אבל אני מדבר... אבל עכשיו רק כשאתה פה, אני אומר לך, אני פעם ראשונה פה מודה ומתוודה ביישוב. אבל כשאני פה, אני מריח את הריח. עכשיו אני מריח את הריח. אני עכשיו מבין מה עוברים התושבים פה, לאורך כל הקיץ. אז זה מה שאני רוצה להגיד, כשאני נוסע, כשאני מגיע לכאן, ואני מסתכל לראות אם יש בלונים וזה, אני מנסה לחשוב, באמת, ממש לכאן אמרתי, אני אדבר על זה, אני מנסה לחשוב מה עובר לתושבים בראש. אנחנו מתעסקים, הייתה שריפה, נפל בלון, לא נפל, מה עובר לתושבים בראש? אתה בגזרה. תשמע, הילדים שלי וכל הילדים בסדרות ובעוטף עזה, היום כשהם רואים בלון, זה ביניהם משהו שהם... דבר. משהו שהם אמורים לפחד ממנו. בכל מקום בארץ ובעולם, בלון זה משחק, בלון זה כיף, בלון זה מולדת, כנ"ל עפיפונים. פה הם רואים בלון, ואני שואל את עצמי כל פעם, למה אני צריך, עכשיו כשהתחילה העונה הזאת החדשה של הבלונים לפני כשבועיים, למה אני צריך עוד פעם לומר לילדים שלי, תקשיבו, הבלונים חזרו, תהיו ערניים. מצד אחד לא בא לך להגיד להם דבר כזה, כי אתה רוצה להם את התמימות. מצד שני, תשמע, הם יכולים לראות בלון שמתעופף, לגוע בו עכשיו גם הם מחברים לבלונים כל מיני דברים מפתים. אם אתה זוכר שנה שעברה, היה ספר כזה ממולכד. כן. ובסופו של דבר, אתה מגדל ילדים שהחיים שלהם לחלוטין לא תמימים, מפחדים מכל דבר. חיים לא הגיוניים לחלוטין. רחל קדרס כותב, דין בלון כדין רקטה ממש, כאילו שטיפלו ברקטות ונשאר טפל רק בבלונים. ואני מסכים עם האמירה הזאת. תשמע, אנחנו נמצאים כאן סבב אחרי סבב. בדיוק ראינו קודם תמונה שלי מ-2018, שצילמתי כאן, מאי 18, שצילמתי כאן רקטות. וגם אז תקפתי את מדיניות הממשלה, אמרתי, זה לא הגיוני מה שקורה ולא הגיוני, והנה עוד שנתיים חלפו, ותעבור עוד שנה, וזה נמשך ונמשך ונמשך. עומת נדבר על ההפסד שיכול להיות לארגון הטרור המטורף הזה, חמאס, בעניין הזה, אבל זה נמשך. תראה, שגרת החיים פה, שתבינו כמה זה מתסכל. אם אנחנו בעיר, אם אני לפחות במרכז הארץ נוסע בעיר, וכשאני נוסע בעיר אני למשל מסתכל על מעברי חצייה וחושש שמישהו יקפוץ לי לכביש. אצלהם שגרת החיים היא הזעקה, היא צפירה, היא צבע אדום, היא העובדה שכל, בכל רגע נתון אפשר לתקוף. אין שגרת חיים שאתה יכול לתכנן דברים לאורך תקופה מסוימת. הכל
הוא הכל זמני, הכל הוא שאלה של איך הצד השני יפעל, איך הצד השני יתקוף, במובחן מזה שאנחנו רק, מה שנקרא, נגררים לסבבים כאלו, ולא פועלים באופן יזום כדי לטפל בנושא הזה אחד ולתמיד. ויש פה, וזה קושי אדיר, כי אני מכיר לפחות המון מקרים שהם ילדים גם מיישובי העוטף וגם מיישובים, אני הולך איתך לאשקלון, אשדוד, שזה מבחינתי מרכז הארץ, שבו ילדים קיבלו הם לצערנו מחלות של סכרת נעורים מלחץ, טראומות, זה דברים, אמנם הם לא נהרגים, מכיוון שיש לנו את כיפת ברזל ויש לנו את כל ה... זה אולי הבעיה, זה אולי הבעיה. אבל הנפשות, הנפשות, הנפשות של הילדים, הנפשות... מנדי, אם לא הייתה כיפת ברזל, לא היה חמאס. נכון. נכון. אנחנו יודעים שיש לנו כיפת ברזל והכל טוב וזה חשוב. אגב, מאז כיפת ברזל, כמעט לא היו הרוגים, בסדרות אני חושב לא היו הרוגים בכלל מאז כיפת ברזל, וזה דבר מבורך וברוך השם. אבל אם כיפת ברזל... אבל היו הרוגים באשקלון. כן, באשדוד ועוד. אם כיפת ברזל זה כדי שנשב בחיבוק וידיים ונגיד מה אתם רוצים, הייתה כיפת ברזל, ירדנו את הרקטה, הכל בסדר, אז אנחנו יורים לעצמנו ברגליים, כי בסופו של דבר באפריל שנה הבאה, כבר מציינים 20 שנים לתור הקסאמים מהעוטף. ואת הילדים שמתעוררים בלילה בגלל צבע האדום, ועושים במכנסיים בגילאים מבוגרים, וסובלים מחרדות, והזכרת מקודם את הסכרת, אז היה פרסום לפני שנתיים או שלוש, שהילדים בסדרות סובלים מהכי הרבה אחוזי השמנה בישראל, שזה נובע גם מהצורך... אכילה מצורך רגשי. לפצות רגשי. את עצמם. אז ברגע שיש לך כיפת ברזל, ואתה אומר, הרעתנו, אבל את הילד זה לא מעניין, כי הילד התעורר בלילה בבעלה, והילד חושש לצאת לגן הילדים, והילד הולך לבית הכנסת, והוא חושב בדרך מתי תהיה לו המיגונית, את הטראומות האלה, כיפת ברזל לא פותרת. את הטראומות האלה, אנחנו, המעצמה החזקה, צריכה לפתור. כן, צריכה לפתור, אבל אנחנו לא פותרים. בואו נדבר רגע. קודם כל, אני רואה את התגובות, אז כל מי שמצטרף וצופה בנו, תודה גם לכם על המפרגנים לערוץ 20 תמיד, על ה... שידורים. אני חושב שהמשדר הזה פה, הערב חשוב. תראה, יש שאלות שגם אני לפעמים שואל את עצמי, האם באמת צריכים לתת לצד השני פרסום על כל בלונים? כי בסופו של דבר זה מה שהם מחכים. הם רצים בשמונה לפתוח את המהדורות, כדי לראות אם כתבו עליהם או לא, וזה נותן להם רוח גבית. הם רואים כל היום, הם מצטטים אותנו את 04-04, מצטטים את ערוץ 20, הם רואים כל היום. אבל מצד שני, ברור שחשוב... אני חושב שהסיפור הזה כבר נגמר. ברור שחשוב שאנחנו נמצאים פה, שערוץ 20 משדר מפה, כדי להראות לישראל הראשונה שיש פה תושבים שסובלים, ויש דברים הרבה יותר חשובים ממערכת בחירות, אולי גם יותר מקורונה. אני רק אתקן אותך, אנחנו ישראל הראשונה, מי שמנסה לשנות הוא השנייה, השלישית והרביעית. אנחנו נותנים להם יותר מדי ריספקט לקומץ הזה, זה ממש לא. יאיר מדינה כותב שנברך את הסבא בועז מדינה. אז ברכות לסבא בועז מדינה. עכשיו, למה אני קורא את זה? למה? כי לפני כמה דקות הגיעו לכאן שני צעירים, ובאו, ראינו שאתם כאן, ובאנו להגיד שלום, והכל מתגוררים כאן. והיה חשוב להם שנגיד גם סבתא. לסבתא יוחי הנפלאה, שצופה בנו צופה קבועה. אז רק בשורות טובות, בריאות וריחות ימים לכולם. באמת, שיהיה כאן שקט, שקט בכל ישראל. אבל כשאין שקט, אנחנו חייבים לטפל בנושא הזה. וכאן הממשלה פריטטית, שמריטטית, לפני, אחרי, ימין, שמאל, לא משנה הגדרה. כל מי שמתעסק בתחום הזה, מראש הממשלה ומטה, כישלון חרוץ, כי לא יכול להיות שמדינה תרשה לעצמה לקבל בלוני תבערה, לא יכול להיות שאני ואתם מסתכלים רגע בסלולר ומקבלים עדכון שיש כאן עוד שריפה. אתם יודעים, זה גם תקופת הקורונה והכל. לפני שניגע בנושא הזה, חשוב לדבר על ההבדלים ממה שהיה בסבבים הקודמים. אגב, כל פעם שאנחנו יושבים כאן, תמיד אנחנו שומעים גם את המזלטים למעלה. גם עכשיו, גם ברגע. גם ברגעים אלה, מעלינו מזלטים שמטיילים, וזה חלק, אגב, מכל השנה, זה לא קשור רק למי שמכיר כאן וגר. אם אתה גר פה ואתה לא שומע מזלטים, אתה צריך להיות מודע. כן, אולי אמירויות עשו פה איזה משהו, אחרת זה לא הגיוני. אז זה חלק קבוע מהזה, ומי שמכיר יודע. אבל בניגוד לסבבים קודמים, או לא לסבבים, אלא לגלים, נקרא לזה, לגלים, לקטעים. לטפטופים. לטפטופים, אוקיי, טפטופים, זו הגדרה. אני כל כך לא אוהב את ההגדרה הזאת, אבל זה... זה גרוע, אבל זה הגרוע, בדיוק. זה הצבאי שגם משתמשים בו, וזה נכון, והמדיני. אז בטפטופים קודמים, זאת אומרת, אנחנו תקפנו, אנחנו הגבנו, אגב, גם המילה התקפה, כאילו אנחנו תוקפים. תמיד מגיבים. אנחנו מגיבים, אנחנו לא תקפנו, לא יזמנו אף פעם תקיפה. לצערי. ותמיד שיזמנו בו, אז תמיד שיזמנו, הצלחנו. כל התקיפות שיזמנו, הצלחנו. ברור, אבל גם כשאתה בא להגיב, אתה צריך ליזום תגובה שלא תצטרך להגיב יותר. תגובה ראויה. ועכשיו, בוא נלך לטפטופים הקודמים. כשאנחנו הגבנו, והגבנו פחות,
ממה שקורה עכשיו. עכשיו זה כל יום, זאת אומרת, לפי הסטטיסטיקה גם היום צריכה להיות עוד תקיפה. Mm-hmm. לפי הסטטיסטיקה, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא זה, אבל לפי מה שקורה כל הימים האחרונים... לפי הסטטיסטיקה של הימים האחרונים, של הימים, כן. לפי השבוע האחרון, כל השבוע האחרון, גם היום אמורה להיות עוד תקיפה. אבל שימו לב מה שקורה, בניגוד לכל הפעמים הקודמות, מחבלים מגיבים באיזה רקטה אחת. ודי. לא, למרות האיומים, האיומים אותם איומים כמו כל הפעמים הקודמות, אבל הרקטה היא רקטה אחת, כדי להראות, הנה, אנחנו האחרונים, כמו המשחק של הילדים, תמיד הם עושים את זה, אנחנו האחרונים, אני האחרון, אבל הם לא, זה לא שתיים, לא שלוש, לא ארבע, ולא לריחוק, זה גזרה אשקלון עכשיו, זה היה, ובזה זה נגמר. זה מראה מה שראש הממשלה בעצם אמר לפני יומיים, אם אני לא טועה, שהוא לא מאמין שיגררו אותנו לסבב, כי להם יש מה להפסיד יותר, תמיד יש להם מה להפסיד יותר, אבל עדיין, גם הקורונה, גם המצב הכלכלי, גם כל מה שקורה מסביב, אני לא בטוח שחמאס, ארגון הטרור הזה שהיה צריך לחסל כבר מזמן, אני לא בטוח שהארגון הזה מסוגל היום להיכנס איתנו לסבב. גם להם יש את השיקולים שלהם, בסופו של דבר הם שולטים ברצועה והם רוצים להמשיך לשלוט ברצועה, ואם הם יגרו לסבב, אז הם עלולים. אבל אתה צודק במה שאתה אומר, אבל אני חושב שעצם זה שהם משגרים רק רקטה אחת לאשקלון, זה כבר משהו שאסור לעבור עליו לסדר היום, כי באשקלון גרים 150 אלף תושבים. תחשוב, 150 אלף תושבים, אתמול נסו למרחבים הממוגנים והיו צריכים לסבול את הדבר הזה. אני חושב שהתגובה אתמול בלילה, אתה יודע, דובר צהל הוציא אתמול בערב, תגובה שהושמד מערך מאוד חשוב של חמאס. עכשיו, עזוב, זה קשקושים, הרי ברור שאם היה ירי של רקטות לעבר רמת הגולן מסוריה, וראינו את זה בעבר, צהל באותו לילה מוריד לך 10 עמדות של הצבא הסורי. ופה המשוואה הרבה יותר נמוכה. פה שגים לך רקטה, אז תוקפים איזו עמדה, כן חשובה, לא חשובה, זה לא משנה. צריכים לגרום להם... אין את הכפל כפליים שראש הממשלה הבטיח לפני שנתיים. הרבה יותר מכפל כפליים. הם צריכים להבין שברגע שהם משגרים רקטה לעיר סדרות, שהתרגלנו, בסדר, כותרת צדדית כזאת, רקטה לסדרות, הם לא ישנים כל הלילה, כי לאורך כל הלילה, צהל תוקף יעדי טרור. זה הדבר שאמור להיות, וזה הדבר שאולי יוביל לשקט, וזה הדבר שעדיין לא קורה. צריך לזכור שהתושבים כאן לא ישנים פעמיים, גם כש רקטה מגיעה לכאן, וגם כשתוקפים, הם שומעים בדיוק את התקיפות האלה. כן, שרית צרור כותבת ככה, בועז, מדוע אתה לא תוקף את שר הביטחון בני גנץ שלא מגיב לחמאס? מה בני גנץ, באמת? בוא, אתם יודעים את דעתי עליו, אבל מה קשור בני גנץ? יש מדיניות, היה אותו דבר נפתלי בנט, היה ליברמן, היה כולם מדיניות. בסוף זה מדיניות של הממשלה. זה לא רק ממשלה, בני גנץ הוא חלק מהממשלה, אבל גם בנט היה חלק מהממשלה, וגם ליברמן היה, וגם בוגי אלון לפני, כולם, לכל הארבעה שהזכרתי, כולם אשמים באותה מידה. כולם יודעים לדבר מאוד מאוד, כולם אשמים באותה מידה, כולל ראש הממשלה, כולל אשכנזי, כולם. צריך לאחוז את השור בקרניו, ולהודות שלאף אחד אין תוכנית סדורה, איך לטפל, וזה גרוע מאוד. יש תוכנית, אין החלטה, מה לעשות? אולי לא רוצים להוציא אותה לפועל, לא אין החלטה. איזו תוכנית? אני לא יודע, אני לא שמעתי תוכנית, אני מאמין שבדרגים הגבוהים הביטחוניים, אני רוצה להאמין, כולי תקווה, שיש תוכנית, אבל אנחנו מושכים פה, איך מנדי אמר, משך כבר 20 שנה כמעט, רקטות ופצצות מרגמה, ואין, יותר נכון, לא יצאה לפועל. בסופו של יום, גם עופרת יצוקה וגם צוק איתן, זו לא תוכנית סדורה לטווח ארוך, שבו יהיה אפשר לטפל בבעיה העזתית הזו, ולגרום, יותר נכון, שיהיה לתושבים, לחצי מהמדינה כמעט, אתה יודע מה, שליש מהמדינה, חיים שלווים, חיים רגועים, חיים של תכנון לאורך זמן, חיים שילדים לא צריכים לקום בבוקר מצבע אדום, לא צריכים, כפי שהוא נתן דוגמאות, בגילים בוגרים, הם לעשות עדיין את צריכם, לעשות פיפי במכנסיים וכדומה, ואם לא תהיה תוכנית סדורה ומשמעותית, הסבבים האלו ימשיכו. אנחנו, רגע לפני של הפסקה, אנחנו נמשיך אחר כך עוד מעט עם הנושאים האלה, יש כאן את כל מה שכותבים לנו ליד בן ארי, מנדלבליט, יש קודים, יש קודים. יש היום בגצים, יש החלטה עכשיו של שר החינוך גם לגבי היהודים באים, סוף סוף, החלטה טובה של שר החינוך שאולי פתח לקראת משהו, כבר אנחנו נדבר גם על זה. יש עוד המון דברים, כמובן השאלות שלכם מהבית, כל הנושאים האלה, אני רואה את כל השאלות, אז אנחנו נצא כאן להפסקה קלה, מיד אנחנו חוזרים כאן לעוטף, עוטף ישראל מנתיב העשרה, מיד.
האולפן הפתוח, חזרנו, אנחנו כאן בעוטף עזה, עוטף ישראל. זו ההגדרה, היישובים האלה שעוטפים אותנו, מחבקים את יתר היישובים בארץ. כמו שאמרנו, מאחורינו אנחנו רואים את מעבר ארז, כל האזורים האלה שנמצאים כאן מסביב. אני רוצה עוד נקודה אחת כאן לגעת בה, זה מה שנקרא פנק המטרות. וזה מרתיח אותי כל פעם מחדש. כי הטייס שאמור לשבת, נגיד בחמישי הבא אם תהיה תקיפה, כבר כתוב לו מה הוא צריך לתקוף. כבר כתוב, יודעים, את הבנק מטרות הזה ידוע 200 שנה. יש בנק מסודר, יודעים מה הוא. וכל אחד יודע, זאת אומרת, אם יש הגזמה מסוימת, אז מטרה 1 ו-2 ו-3 ו-4, מה שסימנו. אם יש, אז רק אחת. אם... הכל ידוע. יודעים מה בנק המטרות. זה לא שמפעילים מודיעין לפני התקיפה. תארגו אותי, אני לא מצליח להבין איך המדינה הזאת בסבב הקודם, או כשיש סבב רציני, לא מורידה את כל המטרות. הרי זה מטרות שמאיימות על חיי תושבי מדינת ישראל. קודם כל על העוטף כאן. איך לא מורידים את כל בנק המטרות? אני לא יכול לקבל שום הסבר, טקטיקה, שמקטיקה. אחרי שנגמרות מטרות, יש מטרות חיות. יש גם סיכולים, יש בתים, יש מיליון דברים לעשות. אבל מטרות טרור, אם הן קיימות, אנחנו יודעים לעשות את זה בסוריה. כן, אתה יודע... למה אנחנו לא עושים את זה פה? תהיתי היום בייחוד האמירויות הערביות שעשו איתנו שלום, כי אנחנו מעצמה כל כך גדולה וחזקה ומתפתחת וכולי, יודעים שאנחנו האישה העמוקה של המזרח התיכון, שלא יודעת להתמודד פה מאחורינו עם כמה זווי חותם, שמשגרים עלינו את הנשק הכי פרימיטיבי, גורמים פה לשריפות, גורמים לנזק, גורמים לטראומות. למה לא מפעילים את בנק המטרות? אם תשאל את אלה שלמעלה, בטח יגידו לך, מה אתה מבין, בועז? מה שרואים מפה לא רואים משם. כן, טוב, זו תשובה שהיא תמיד טובה. זו תשובה מתחמקת. קודם כל, יש... זה לא אמור לעניין אותנו. יכול להיות מספר תשובות לנושא הזה. אחת, התשובה הראשונה היא, זה בנק המטרות הזו הוא המשך ישיר להתנהלות סבילה שלנו ולא תוקפנית, כי אנחנו אומרים, אנחנו נוצאים מנקודת הנחה שיהיה רקטה, בשביל להחזיר ולהוריד, להגיד לחמאס, אנחנו פה, אנחנו יודעים מה יש לכם. האופציה השנייה היא, זה שבסופו של יום, המטרות האלו, אני לא יודע אם רובן הן מטרות כאלו שהן מסכנות חיים. כי לפחות ממה שאני רואה... אני אשאל אותך. לא, אני אעצור אותך, אני אשאל אותך. כי כשאומרים לי, אנחנו תקפנו בעזה, ואנחנו רואים אחר כך שתקפו איזה פחון, או איזה חון, אז זה בעיה. אבל תשתית תת-קרקעית. לא, זה דברים... יש פה מחסני טילים, אנחנו יודעים בדיוק איפה נמצאים המחסנים האלו. תרים מחסן באוויר. מה בעיה? מה בעיה להרים מחסן עם 200 טילים? אני מה שהרגע את דניאל טרגרמן, השם מקום דמו בנחל עוז, ידעו איפה היא נמצאת. אבל בגלל שהיא הייתה בבית ספר ולא רוצים לפגוע בבית ספר, לא תקפו אותה. מסכים איתך... מה קרה בסופו של דבר? ילד נהרג. מסכים איתך לחלוטין שצריך להשמיד עוד בכלל לפני שהם תוקפים. אבל אם אני מסתכל לפחות, אני קטונתי, אבל אני מאמין שיש גורמים ביטחוניים שיכולים להסביר למה יש מטרות. אני לא יכול לשקול את כל השיקולים, למה את כל המטרות הם לא מורידים, כמו שלמשל אנחנו אומרים בסבב שאנחנו ממש נכנסים. אבל אני חושב שבנק המטרות הזה הוא בנק המטרות של המשך ישיר, של התנהלות קלוקלת שלנו, התנהלות סבילה ולא תוקפנית, כי כשאנחנו הם תוקפים, בסופו של יום, רק לאחר, תראה נכון, שאנחנו מגיבים לאחר שהם הותקפנו, אז יש את המטרות האלו שצריך תמיד להגיד, הנה, אנחנו יודעים, עשינו ככה וכך. אבל אם תשאל אותי, ואני לא מגורמי הביטחון בכלל הבכירים, אני חושב שאת הבנק מטרות הזה, צריך להשמיד בכלל בלי תקיפה, לא קשור לסבב. אם יש לך מטרה, כמו שהוא אומר, שהיא מטרה שיכולה לסכן, לא קשור לסבל בכלל. קיבלת מידע מודיעיני, מידע שיש לך שבמקום מסוים יש, כמו שאתה אומר, מחסן טילים, או במקום מסוים יש מקום לייצור טילים. צריך מלכתחילה לתקוף אותו. לא צריך להמתין בכלל שיתקפו אותנו בשביל לתקוף אותו. כן, זה מה שאני אומר. טוב, קצת תגובות, ובזמן התגובות, חאג' ביטן, לפה יש פה תושב שנמצא כאן, שאנחנו רוצים לשמוע קצת איך מרגישים כאן, התושבים שגרים כאן וחיים כאן. מאור כותב, זה לא קשור לחמה, התקפו, חמאס ייקח בתים של אזרחים, צריך טיפול אחר שיפגע בארגונים חזק יותר. אלון ביטון כותב, רוב העזתים מתים להגר החוצה. סניר יעקב, יותר מיליטנטי, היה צריך ממזמן לחרוש את עזה. ועוד ועוד תגובות בכיוון הזה. וישוע סולמי כותב בחצי צחוק הזה, אפשר לפתוח תוכנית חיסכון בבנק המטרות המטורלל הזה. וצר לי שאני צריך גם... להסכים עם אופיר כאן, או מי שכתב את זה, ישוע, סליחה, סולמי, בעניין הזה.
ערב טוב, ומי איתנו? איציק. איציק. איציק, אתה גר, איכן? בסדרות. גר בסדרות. יליד סדרות, מגדל בילדים. סדרות, כמה שנים אתה חי בעיר? בסדרות? נולדתי. נולדת, רק תשים את המיקרופון שנוכל לשמוע, כי בינתיים שומעים מזלטים כאן, אתה יודע, באזור. תקשיב, אני רוצה, רגילים, אני רוצה... רגילים. תשמע, זהו, אתם רגילים. אתם רגילים. האמת שאנחנו שומעים את המזלטים, אנחנו מוכנים את המזוודות. זה עד כדי כך, אתה שומע מזלטים, אתה... אשתי ככה, המזוודות מוכנות. תסביר לי רק... ברגע שיש... כבר מהתקשורת, ואנחנו יודעים מהתקשורת, ומה שקורה עם ההתחממות, אנחנו כבר לא מביאים את הילדים למצב שאנחנו מגיעים לסף, כלומר, אנחנו כבר בורחים, אילת, איפה שיהיה. כמה שיותר רחוק. אז למה אתם עדיין נשארים בסדרות, במקום לחיות על מזוודות? האמת שאנחנו חושבים לעזוב. עד כדי כך? מה, לתת פרס לטרור? לא, זה לא פרס לטרור, זה כאילו, אנחנו רוצים שהילדים שלנו כבר יפסיקו לחיות במציאות ההזויה הזאת. מה עובר על הילדים, תתאר לי, מה עובר על הילדים בתקופה רגועה ובתקופה של מתיחות? תראה, כשרגוע, אז הכל רגוע, הכל בסדר, הכל נורמלי. אבל כשמתחילה המתיחות, מתחילה כבר... אז הילדים כבר, כמו שאמרתי מקודם, שמעתי את השיחה מקודם, זה להרטיב בלילה, והחוסר ביטחון, והפחדים חוזרים. הכל חוזר כל הזמן, זה כאילו, זה טריגר כזה שחוזר. אתה מרגיש בימים האחרונים שינויים שעוברים על הילדים? לא, כרגע לא. אבל אתה חושש שזה יגיע? כרגע לא, כי הם עוד לא, כאילו, היה צבע אדום לפני יומיים. הם היו בתוך שינה עמוקה. ולא מעירים אותם? מה התגובה? מה קורה כשיש צבע אדום בבית? יש המולה עדיין, או שזה משהו שרגילים לתרגולת, או... רגילים. ישר תוך 10 שניות, אנחנו כמעט רובם משנים בממד. מלכתחילה? מלכתחילה, כן. ויש לך... חדר הילדים הוא בעצם בממד? רובו. ויש לך את השיקול אם להעיר אותם, והיבעלו? הדירה שאנחנו גרים היא די קטנה, כלומר זה חדר מול חדר, אז הריצה מהחדר, אנחנו פשוט מרימים אותם, ותוך שניות הם במיטה, בממד, גם אם נגיד הם נרדמו איתנו. והילדים אומרים לך, אבא, אמא, בואו נעזוב פה, נמאס לנו לחיות ככה? יש לי דריה שהיא אוהבת את אילת. מרוב שהיה, בגלל הסבבים, אז אני כל הזמן באילת. עכשיו היא רוצה להיות באילת. היא אומרת, אני רוצה לגור באילת. טוב, אבל זה ילדים, אתה יודע, כן. אבל בואו נסתכל, תראה, אנחנו לא נותנים פרס לארגוני הטרור. נכון, אבל... אנחנו יודעים, אנחנו... רגע, בואו נשים גם קודם רק נתונים על השולחן. מבחינת נתונים בעוטף ישראל יש הגירה חיובית. בואו נשים את הנתונים על השולחן. יותר תושבים שבאים מאשר תושבים שעוזבים. אלה נתונים של השנים האחרונות שמעידים שארגוני הטרור לא יכולים לזיז אותנו מכאן. יש דברים נקודתיים, אנשים שיוצאים קצת לתקופה, חוזרים, בכל זאת זה קשה. אתה יודע, אנחנו חיים כאן, גם בזמן שאנחנו מדברים, אז מזלתי מעליך, ודברים שמתרחשים, והוא יכול ללכת לסופר מחר, ופתאום מזקה. זה בחיפה לא סטנדרטי. בירושלים זה לא סטנדרטי, כי זה אצלנו יכול לקרות כשיש סבבים, כשיש לחימה, אבל כאן זה חלק מהחיים. טפטוף זה משהו שאפילו יותר מהגשם. פתאום עכשיו, זה לא לפי עונות, זה כן. לפי קריזה. מטפטף כל ימות השנה. כן, מטפטף פתאום עכשיו וזהו, וחוטפים על הראש. אז אני מבין את ההרגשה הזאת. אתה גר בבית פרטי, שכנים? בבניין, כן. בבניין, והשכנים מסביב, מה מדברים כולם? איך ההרגשה בכלל בימים האלה? אתה, או שאני אשאל ככה, פתרון, אתם רואים פתרון, או שאתם רואים זה מה שיש, נגזר הדין ואנחנו חיים ככה? אתה שואל אותי באופן אישי, כלומר... אני חווה את הדבר הזה מהקסם הראשון שזה נפל. אני באופן אישי, כאילו, ניסי ניסים, כלומר, הרדיו של 50 עד 30 מטר של קסמים, בהתחלה זה היה בלי חנם. בלי חומר נפץ, כן. בלי חומר נפץ, ואני זוכר ש... לא שזה היה לא פחות מסוכן, כן? הפגיעות הישירות זה היה... כן, כאילו, זה מסמרים שהיו עפים לכל עבר, ואחר כך זה התחיל ברגע שהטיל הראשון שנפל בסדרות. ולא הלכנו לקיצון, מבחינה הפעולה הצבאית. לגמור את זה פעם אחת ולתמיד, כן. ברור, ברור. זה נתן פתח להמשך שהתוצאות שלהם הם היום. אגב, סדרות, אם אני לא טועה בישיבה, זה החנוכיה מהקסמים, נכון? יש גם החנוכיה וגם בבית חבד חנוכיה שעשויה מקסמים, סוג של ניצחון
מדליקים בה את נרות החנוכה, ניצחון האור על החושך, לוקחים את הקסמים והופכים דווקא אותם לכלי שאיתו מנסים להעיר. אני דווקא ביקשתי לצבוע את זה, שזה יהיה יותר יפה. אני לפני לא הרבה זמן שביקרתי בסדרות, אני זוכר באחד המקומות שהלכתי, עברנו מאיזה חומה והיה כתוב זהירות, ירי טילים. ירי צלפים, כן. לא, טילים, טילים. בגבעת קובי, כן. כן, ליד הבניינים הגבוהים, כן, אני נוטה, כן. שם באזור. לרמי שם עכשיו תצפית יפה יפה. שמע, זה שלט שאתה לא יכול לראות בשום מקום בארץ, להיזהר מטילים. ככה כתוב, טילים. כן, כן. כן, יש... לא, לא מדבר על הצלפים. במאי 2018, כשנהרג משה פדר, השם יקום דמו, פה לידינו, בכניסה לקיבוץ ארז, פתאום במערכת הביטחון נפל האסימון שכל האזור הזה של שדרות הוא באותו קו ירי, והוא חשוף, והרכבת חשופה, ולכן גם הבניינים גבוהי הקומה שנמצאים בפאתי שדרות, גם הם לכאורה חשופים לירי של טילי קורנט. תגיד, איציק, אתה מאמין להבטחות? יש לנו שר ביטחון חדש, יש ראש ממשלה שדיבר אתמול עם ראשי הרשויות. תראה, גילוי נאות, אני ימני בדעותיי, אבל ראש הממשלה, ביבי נתניהו, הוא כבר 10 שנים בשלטון, הוא מנהיג את המדינה הזאת 10 שנים, והוא לא פתר את, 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 את העניין של החמאס. חמאס היה צריך מזמן כבר להיות פסה, והוא לא פתר את זה. לא יודע מאיזה סיבה, 100 חיילים הלכו לנו שם. כאילו, ולא קרה כלום. אבל אתה אומר שאתה משיך להצביע ימין. כי הפתרונות האחרים יותר פחות טובים. אני לא רואה משהו אלטרנטיבי. אני לא רואה משהו, אני לא רואה משהו ב... אני לא רואה איזה משהו שיכול... מישהו שהוא מנהיג במדינה הזאת. אם יש עכשיו בחירות רביעיות, אתה מצביע ליכוד? חלוטין. מה עם בנט? אתה מאמין לו? הוא אמר לך, לא רואה אף אחד. הוא אומר לך, אני לא רואה אף אחד, מצביע לנתניהו. טוב, בנט גם היה. אני רק אגיד על דבר אחד שאתה אומר. אני רק סיסמאות, גם כאילו, גם מהימין. בימים אני שומע הרבה סיסמאות, אני שומע הרבה חדשות, אני שומע... הגיע הזמן ליישם את הסיסמאות. ואף אחד לא מיישם, זה רק סיסמאות. כאילו, מה שהם עושים פה זה... תשמע, אנחנו חיינו בעבר עם האזתים. אנחנו מכירים אותם, אנחנו יודעים אותם, הם עבדו אצלנו, הם... הם היו חלק מחיינו, אני זוכר זיכרון ילדות, הם היו באים עם המכוניות והיו מוכרים לנו את הדגים. כאילו, זה משהו שאנחנו רוצים שזה יחזור. אבל על פניו, מה שאתה רואה היום, זה לא יקרה, כאילו... אני עד היום מתפלא איך בעזה, כלומר, כל העם הזה בעזה, כל ה... והם עם קשה עורף, כאילו, איך הם לא מתקוממים? אין להם מה לאכול שם, והם לא מתקוממים על חמאס. זה משהו שמדיר שינה מעיניי, כאילו... אתה לא רואה פתרון למצב. אני לא רואה פתרון. כן. לא קל לשמוע, תשמע, אין מה לענות. באופן אישי, אני לא רואה פתרון. אין פה הרבה אופטימיות. לא, אנחנו עברנו הרבה סבבים, סליחה. אין מה לענות לתושבים שהילדים שלהם מרטיבים בלילה, או רצים, או אבא אני רוצה משהו אחר, או... הם לא כמו הילדים שלנו. לא כמו הילדים שלך. כן, כשאני אומר שלי, כן, הם חיים בצורה אחרת. הם גדלים בצורה אחרת. הם גדלים עם ידיעה שהחיים מלווים ברקטות, בלוני תעבירה ונפץ, והזקות. ככה הם יודעים שחיים. יש פה אנשים שהם כבר בני 20, הם ככה הם חיים. הם לא יודעים משהו אחר. הם לא מכירים משהו, הם באים, הם יכולים להגיע אלינו לחיפה, לקריאות, איכן שאני מתגורר, לחשוב שיצאנו מדעתנו, שהכל שקט פה. הזכרת על בני ה-20, שיעור הנשירה מצהל, משירות בצהל, בקרב תושבים מסדרות, ומהגבוהים בישראל. לכן צהל ביחד עם עיריית שדרות החליט לאחרונה להשקיע בתחום הזה, כי הרבה חבר'ה נופלים, בין היתר בגלל הטראומה. איציק. תודה רבה לך, תושב שדרות. רק בשורות טובות, ואני מבטיח לך ששנה הבאה אנחנו נהיה פה עוד 2, ואתה גם תישאר בשדרות. הכל ב... לא עוזבים, לא עוזבים, שומרים. אתם הקו ששומר, כל אחד שומר על המקום שהוא בו נמצא. זה לא פשוט לקחת את השורשים שלך שם, זה לא פשוט לבוא, לקום, לקחת וללכת. אי אפשר לדון. אז כן, לא קל באמת, ואנחנו מבינים ובאמת מקווים שיהיה כמה שיותר מהר שקט, שיטופל הטרור הזה. הגיע הזמן כבר, מתחיל להימאס מהסיפור הזה, גם כבר נמאס מזמן. זאת האמת, אנחנו כאן חברים, נתיב העשרה, מאחורינו מעבר ארז, אנחנו רוצים להפסקה קלה, מיד נשוב עם השאלות שלכם ועוד נושאים שעל סדר היום, מיד. האולפן הפתוח, כאן בגבול עוטף ישראל, גבול ישראל עם רצועת עזה, מאחורינו מעבר ארז, כל האזור הזה שאתם רואים כאן את האורות, שנמצאים מאחורינו, זו הגזרה הזאת שבה אנחנו נמצאים ומשדרים ממנה. משה בחר כותב, איפה גנץ, הגיבור הגדול שבזמן הבחירות דיבר גבוה גבוה, אצלי לא יהיו בלונים.
וזה נכון שזה לא תלוי בגנץ, רק התגובה, אבל דיבר גבוה גבוה, אין שום סחורה שהם מספקים, לא בלונים, לא פה, לא שם. היינו ערך 48 שעות של ליברמן, לדבר, הם יודעים, כן, נהדר. מצוין, הצערות. אגב, מילה טובה לעיריית אשדוד, שאתמול צבא... בינינו, גם לדבר הם לא יודעים. בסדר, משתפרים, לאט לאט, לפחות בזה משתפרים. מילה טובה לעיריית אשדוד, אתמול צבא באדום את אחת הכיכרות המרכזיות שבאה, לראות הזדהות עם תושבי עוטף עזה, והיום היא צובעת באדום גם את כיכר עין השמש, הכיכר השנייה בגודלה בישראל. אם תל אביב יודעת לצבוע את ה... את בניין העירייה בצבע של אויבינו, בצבע של דגל לבנון, לפחות יש עיריות אחרות שיודעות להזדהות עם המצב כאן בעוטף. טוב, מה אתה אומר על בגץ? היום הייתה החלטה מדהימה. מדהימה? מדהימה, מדהימה, בלשון סרקסטי, תראה. היום קראתי באמת את העיינתי היטב בבגץ הזה. וההחלטה בבגץ הזה... בוא נסביר כל מה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על הבגץ שבו התושבי שכונה, התושבים השכנים ותלביע, השכנים של מעון ראש הממשלה, הם הגישו בגץ, ואור שהם מבקשים, הם, מה שנקרא, להכפיף את כללי ההפגנה, לכללי ההפגנה שבגץ עצמו קבע. בעבר, לפני 20 שנה, קצת יותר. באותו מקום. באותו מקום. בעניינו של ראש הממשלה דאז, יצחק רבין. עכשיו, ההחלטה הזו בבגץ מעידה על שני דברים. אחד, היא מעידה על כמה בגץ מנותק. מי שקורא את הבגץ הזה, מבין שמי שקבע, מי שכתב את חוות הדעת העיקרית, כבוד השופט פוגלמן, שהוא הולך להיות גם הנשיא, מבין כמה הוא מנותק מעשה היום-יום של ההפגנה שם. מנותק או שלא אכפת לו? יש הבדל בין מנותק. מנותק זה אחד שלא יודע... לפחות מנקודות ההנחה שהוא יוצא בבגץ הזה, לשיטתי הוא מנותק. קודם כל, העתירה הזו מוכיחה שכל הסיפורים של אהרון ברק והסיפורים של בית המשפט העליון על מידתיות וסבירות, והם כל מושגי השסתום האלו, זה מעיד בסופו של דבר על כך שבסופו של יום שופט מחליט על פי השקפת עולמו בלבד. עכשיו, למה אני אומר לך שנייה? למה אני אומר לך שהוא מנותק? אני אתן לך דוגמה מה זה מנותק. אומר כבוד השופט פוגלמן, בסעיף 19 לפסק הדין, אוקיי? שאומר את הדברים האלו, ובאמת אני רוצה מה שנקרא... להקריא אותם. בסעיף 19 אומר, שים לב, שים לב, מה אומר על ההפגנה הזו. באמצעות חירות ההפגנה, ניתן אמצעי הבאה לאלה שכלי הביטוי, שים לב, הממלכתיים והמסחריים אינם עומדים לרשותם. מה אומר השופט פוגלמן? זה ניתוק או לא ניתוק? אומר השופט פוגלמן, ההפגנה הזו במילים אחרות, היא ניתנת לאלו שכלי התקשורת לא נותנת להם במה. אומללים. זה אזוי, זה אגב מנותק, כפי שאנחנו יודעים, ב-180 מעלות מהמציאות עצמה, כמה כלי התקשורת, או לפחות כלי התקשורת האחרים, נותנים במה להפגנה הזו, וכשיש 100 איש אומרים 1,000 איש, וכשיש 1,000 איש אומרים 10,000. כנראה שכבר השופט פוגלמן עכשיו, לא ניזון מכלי תקשורת. כנראה, או שהוא לא רואה טלוויזיה. עכשיו, מה אומר כבוד השופט פוגלמן? כבוד השופט פוגלמן אומר עוד דבר בבגץ הזה. אומר שהם... בריאותם, סליחה, שלום המפגינים גובר על אני מפרש את זה ככה, הוא גובר על הזכויות של תושבי השכונה. במילים אחרות מה אומר? הרי באים ואומרים לו, תשמע, אנחנו בתקופת קורונה. יש תקופת קורונה, הם יכולים להדביק גם תושבי שכונה. אומר, דווקא שאנחנו בתקופת קורונה, אין לפגוע בזכות ההפגנה. והוא אומר, שלום המפגינים בזה שחוסמים את התנועה ובזה שחוסמים שגורמים לתושבי השכונה לא להגיע ברכביהם לבתים וכדומה, שלום המפגינים גובר על הזכויות של, הם, של תושבי השכונה. מעניין אם יתקיימו הפגנות ליד ביתו של השופט פוגלמן, הוא עדיין יאמר את הדברים עכשיו, האלה. עכשיו, מה הוא אומר? תקשיבו, משהו מדהים, עוד שתי נקודות מדהימות. הנקודה השנייה אומר, יש מושג שנקרא הכרח בל יגונה.
זה מושג משפטי שאומר שהאופציה שמציעים היא האופציה היחידה. כלומר, אם למשל אני רוצה להגיש ערר, לפסול שופט בית משפט העליון, אז למי אני מגיש את זה? לבית משפט העליון. זה נקרא הכרח בלגונה, כי אין לי ערכה יותר כן. גבוהה. אומר כבוד השופט פוגלמן, ההפגנה הזו היא הכרח בלגונה. אין אופציות אחרות. אין אופציות שהם יכולים להפגין מול משרד ראש הממשלה. אין אופציות שהם יכולים להפגין מרחק משם. איך אפשר לצאת מנקודת הנחה שבהחלטות קודמות של בגץ היו אופציות אחרות, ובמקרה הזה הוא אומר שזה הכרח בלגונה, שתבין את האופציה. עכשיו, נקודה אחרונה ודווקא היא נקודת האור בעתירה הזו לשיטתי. בהרכב הזה ישב גם כבוד השופט שטיין, וכבוד השופט שטיין אמר, ברחל ביתך הקטנה, את הדברים הבאים. הוא אומר ככה, אני חייב להקריא כי זה חשוב. המציאות שבה פורעי חוק יכולים לכפות את עצמם על אלו שסביבם אינה מתקבלת על הדעת ואימה אין להשלים מציאות כאמור מנוגדת לעקרון החוקיות. אשר על כן, אף שבנוגע להפגנה הזו אומר נחה דעתי, אין פירושו של דבר כי מסקנה זו, המסקנה של הבגץ הזה, תעמוד על קנה גם בעתיד, אם נמצא שחוקי המדינה, כלומר קורונה והחוקים האחרים, אינם נאכפים כלל או אינם נאכפים כדבעי ומפריהם חוגגים על גבם של שומרי החוק. זאת אומרת, אומר כבוד השופט שטיין, זה לא סוף פסוק. אם אנחנו, כי בבגץ הזה אני אומר, הייתה לשיטתי, שוב פעם, לנו יודעתי, הייתה גם תקלה שלא הניחו תשתית עובדתית מספיקה. אחד, אומר את זה כבר בית משפט, אחד, מנוגע לפגיעה בתושבים, לפגיעה ברכוש שלהם. חסרים תושבים שהגיעו והתלוננו והסברו. לא, אבל יש, לא הניחו את זה בפני בית המשפט. לא הניחו את זה בפני בית משפט. זה מה שאומר. אז אומר, זה אומר השופט. אז אומר השופט, שטיין, אומר במילים אחרות, זה לא סוף פסוק, שלא תבינו שאתם מקבלים פה עכשיו צ'ק פתוח לעשות מה שאתם רוצים. אם יהיו, ואם אנחנו נראה שהם לא עומדים תנאים שהמשטרה עצמה קבעה שהיא הגישה בקשה מעודכנת שיהיה רק עד 9.5 רעש באמצעות צופרים. רק עד 9.5. צופרים זה הבדיחה הכי גדולה, אתה יודע למה? כי אמרו הרמקול. לא, זה משהו אחר. עד 9.5 צופרים, עד 11 זה רמקול. למה? אני אסביר לך למה. בגלל החוק. בגלל החוק. זה מה שאומר במשפט. אבל מה, למה? זה גם מתאים למשטרה הרי, למה? כי צופרים... לך תתפוס אותם. אחד סופר פה, אחד שם, אנחנו לא יכולים להשתלט, אז תרישו עד מחר. עכשיו, איפה חוק הרעש? עוברים פה על כולם, חג'בי. לא נתנו גם ביטוי לחוק הרעש. עכשיו, כבוד השופט שטיין, במילים בסוף, אני מסיים, אומר באופן ברור, אם אנחנו, אם יציגו בפנינו תשתית, שאנשי ההפגנה לא עומדים בכללים, ואני חושב שבעניין לפחות בקורונה אפשר להוכיח את זה, העתירה הזו היא לא סף פסוק, ואנחנו... מה שנקרא, נקטין את זכות ההפגנה. השאלה אם יוכיחו דבר כזה, כן. אז עזוב יוכיחו. אני כמעט משוכנע שהשופט שטיין בפעם הבאה גם אם יוכיחו יישאר בדעת מיעוט. אז זה לא משנה מה הוא אומר. בדיוק, מה זה משנה מה הוא אומר. זה חשוב, זו נקודת אור, אבל בואו, בסופו של דבר... זה לצאת ידי חובה. אנחנו איתכם, אבל לא שמים עליכם. זה לצאת ידי חובה. עכשיו, עוד משהו חשוב בבגץ הזה, שתבין, זה מהניסיון שלי. המשטרה בבגץ הזה... באה והודיעה לבית משפט את התנאים. באה ואמרה לבית משפט, יש מה שנקרא, בשביל להודיע שההפגנה היא בלתי חוקית, אתה צריך לקרוז, סגן ניצב, שוטר בדרגת סגן ניצב צריך לקרוז, ואז יש למשטרה את האפשרות לקפל את ההפגנה. מה אומרת המשטרה? שאני אומר עליך, זה בניגוד ברור. להפגנות אחרות שאני יודע שהיו, ושאני יודע שהגישו נגד לקוחות שלי כתבי אישום. אומרת המשטרה, תראה, אנחנו קורזים, במובן אתה הרגיל מדבר אתה בין השאר עם הקהילה האתיופית, כן, נכון? עם הקהילה האתיופית, אני מדבר עם חרדים שהצגתי המון, נכון, ואני מדבר נכון, נכון. בהמון סוגי הפגנות. אומרת המשטרה, אנחנו, וזה גם מתחבר לי להצערה של נציגת המשטרה, שאנחנו הבאנו אותה במהלך השבוע. ההנחיה של היועמ"ש. כן. אומרת, תראה, אנחנו מכריזים, אבל אנחנו נותנים להם, בציטוט, ככה בית משפט, יותר מחצי שעה להתפנות. שאני אומר לך שבהפגנות אחרות, ברגע שסנץ מכריז, זו הפגנה בלתי חוקית, ומי שלא מתקפל, נעצר, 30 דקות יותר, תבין מה זה הנחיה. יש לנו הקלטה, רגע, יש לנו הקלטה מליד הבית של הנשיאה חיות, ויש לנו הקלטה מליד הבית של, שומעים את זה בסרטונים, של חירות ליד בן ארי. המשטרה אומרת להם, תוך 5 דקות אין פה אף אחד. ותוך דקה אין. תבין איך זה מתייחס. ומביאים גם אוטובוס ליד, שהם יראו שיהיו מעצרים. תבין שההצהרה הזו מתיישבת לשיטתי עם ההצהרה שאנחנו למדנו גם מהפרסומים זה, שהיועץ המשפטי לממשלה אינך
לא למצות את הדין עם המפגינים כנגד ראש הממשלה, זה מוכיח לנו באופן ברור את האכיפה בררנית. ונזכיר שמחר בערב יש הפגנת תמיכה גדולה מאוד בראש הממשלה בנימין נתניהו בבלפור, 19:00 מתחיל שם כל הסיפור הזה עם קריאת שמע שרוצים לעשות שם, וברכת כהנים ועוד דברים, וצריך להבין ולזכור ש... או להסתכל על ההבדל בין הצד הזה של המחאה, להפרש של ה-200-300 מטר קדימה, להפרדה למחאה של השמאל, שחור אדום מול כחול לבן, ועכשיו תסכימו אותי שאתם מריחים ריח חזק של שריפה ממש עכשיו. כן, התחיל. וכן, לדעתי... הרוח התחילה לנשב קצת. כן, לדעתי יש פה בגזרה בלון תברה שנפל, אנחנו מריחים מאוד חזק. זה יכול, כן, כן, ממש חזק. זה משהו שמתפתח עכשיו, אנחנו ניתן פרטים קצת יותר. ננסה לאתר מהיכן זה, אבל ממש לידינו ריח חזק של שריפה, וזה לא עושים פה על האש. ואף אחד לא הדליק פה סיגריה. כן, בדיוק. אז ממש עכשיו בלון תברה שאנחנו בוודאות נחת כאן בגזרה, אפשר לומר, בגזרה הזאת של, אני לא יודע אם בנתיב העשרה או ליד, אבל זה ריח כזה מגיע מ... כן, הרוח לא כזאת חזקה. היא לא חזקה. היא לא חזקה, זה ממש לידינו. צריך לומר. אבל שאפשר להעביר ריחות עדיין. אז בלון תברה נחת פה ממש באזור הזה לפני זמן קצר, ומתפתחת פה שריפה היכן שהוא... עוד מעט אנחנו ננסה בזמן ההפסקה, אנחנו נצא עכשיו להפסקה, בזמן ההפסקה ננסה לברר פרטים, אנחנו כאן ולהתקן אתכם מה קורה, זה רק מבהיר שארגוני הטרור לא מתרגשים, נקרא לזה כך, מבנק המטרות שלנו, ומזה שאנחנו מסמנים, ומזה שאנחנו תוקפים, ומצירים בעיקר, ומכל הקשקושים שלנו בשנים האחרונות, לא מתרשמים מאיתנו. זאת האמת, צריך לומר אותה בכל גדול, ולא לפחד לומר את האמת, גם כשזו ממשלת ימין, הגיע הזמן לחסל את הסיפור הזה. לא יכול להיות שאנחנו יושבים כאן ומאחורינו פתאום שריפה. לא יכול להיות, לא יכול להיות שזה מגיע מאיזה מחבל שבא לו עכשיו להרוס פה חממות. לא, לא, לא. יכול להיות. יכול להיות, קורה, כן. לא יכול להיות שאנחנו מקבלים כאן. אבל שהריח הזה לא ניסה ירושלים וקיסריה. כן. כן, טוב, זה לא רק ראש הממשלה, זה כולם שם ביחד צריכים לקבל את ההחלטות האלה, אבל התושבים כאן לא צריכים לסבול מהדברים האלה. לא צריכים לסבול, זה פשוט לא נתפס. הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים כאן לנתיב העשרה, גבול הרצועה, ונעדכן גם מה שקורה כאן, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים כאן לעוטף ישראל, ליד רצועת עזה, מאחורינו מעבר ארז, אנחנו נמצאים בנתיב העשרה, באזור החממות, מקום מושלם ומדהים, ועם ריח חזק. רק, מאוד, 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 מאוד. של שריפה, עוד לא זיהינו איכן המקום, אני כתבתי לכבאות שינסו לאתר לנו, אבל חברים, בגזרה שלנו יש שריפה מבלון תברה, זה הריח של השריפות הרגילות כאלה ש... אמרנו מוקדם יותר כ-30 שריפות מאז הבוקר, וזה כבר היום ה-13 וזה ממשיך. אגב, 30 שריפות זה שריפות שהתפתחו. כן. זה אם הכל היה ככה, אתה יודע, יש בלונים שנוחתים ברצועה, יש נוחתים ולא מתפתחים. ויש לך גם בלוני נפץ שלא דיברנו עליהם. זה בקלות, זאת אומרת, מאות בלונים, חבר'ה, זה יכול להיות גם הרבה יותר. זה הזה, ונזכיר שאתמול בלילה, במהלך הלילה, אחרי התקיפה של צהל, של כוחותינו שם ברצועה, הוציאו ארגוני הטרור הודעה שהיום יבהירו את ישראל. אז הכוונות שלהם כנראה היו יותר רציניות. כאילו, אתה יודע, זה להגיד ש-30 שריפות זה לא רציני, זה כבר, הגענו, אנחנו מתרגלים. אנחנו בדיוק מתרגלים. ההרגל זה הדבר הכי גרוע בחיים. ההרגל זה הדבר הכי גרוע בחיים, ולכן, כמו שאנחנו לפעמים אצלנו, רק רקטה אחת להשקלות. ובשביל שינסו בבית להבין את האוויר שאנחנו נושמים עכשיו, את ההרגשה, זה שכאילו לשבת במדורת ענק לבלג בעומר. כן. עם הריח החזק. ככה, עם הריח שנתפס בבגדים. נכון. אנחנו מריחים חזק מאוד, וכך חיים תושבי נתיב עשרה. עם ליד הבית שלי עכשיו הייתי יוצא לגינה לשבת עם הכלב שלי אחרי שידור, מה שאני עושה לפעמים ככה בשמחה. היית אומר, יש ריח של השלום, צריך להזמין, צריך להזמין, צריך להזמין. הם לא יכולים לצאת. זה בדיוק מה שאני רוצה לומר. כן. דיווחו גם פה על, אנחנו מקבלים פה מהחבר'ה שלנו שבאמת לפי... שריפה שהייתה מוקדמת. לפי... לא. גם עכשיו ב... כן, הייתה הפרחה, עדיין לא דיווחו על השריפה הזאת, אבל על כן על הפרחה של בלונים, אנחנו... אולי מתרגשים שהגעת בו אז. כן, מישהו גם כותב, אולי זה וגם חסמנו פה מישהו מעזה שככה כתב, אז הם צופים בנו, זה ידוע, אבל אני חייב לומר לכם ככה בשקט, הם לא יודעים לכוון, בדיוק, בוא. זה מזלנו. בועז, גם שעון מקולקל פוגע פעמיים ביום. שמה זה לא שעון.
שם זה לא שם. זה לא שען. אז גם תרנגול העיוור. אז זה גרגר. בסדר, אז אוקיי, אבל טוב שאנחנו לוקחים את זה ככה בבדיחותה וזה, אבל המצב כאן לא פשוט, כי הנה אנחנו מגיעים לכאן לשידור, יושבים פה כמה דקות, ובום, מקבלים את הריח, את המכה, הנה עוד שריפה, ועוד זה, ואין כאן סיפורים. עכשיו, זה מזכיר לי גם את הסבבים של הרקטות, אתם זוכרים שהיו כמויות, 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 ופתאום כבר לא היו מדווחים על... אתה זוכר? היינו עומדים, רואים? ואנחנו אומרים, לא יצא הודעה, לא יצא צבע אדום, אנחנו כבר רגיל, כמויות כזאת שעה נופל ונופל ונופל. אתה כבר לא מתרגש. אגב, כותב לי עכשיו תושב האזור שעוקב וסופר, הוא טוען שיש היום כבר 43 שריפות. אולי בהמשך כבר יוצאו. הרקטות האלו זה כמו, באותה תקופה, זה כמו לדווח על שמש בקיץ. 43 שריפות, אתה אומר. אתה היית בקיץ מדווח על שמש. אז תתקן אותו 44. כן. יש עכשיו עוד אחת נוספת, זה שריפה מעכשיו. די ריח. בוודאות, ואנחנו באמת, אנחנו לא רואים אש כאן באזור, אבל זה יכול להיות כאן בכל פינה, קשה לראות את הכל, אבל זה ממש קרוב. תראה, צהל יתקוף הלילה מן הסתם ויוציאו הודעה מפוצצת, אבל מחר עוד פעם נראה את אור הבלונים. אולי תבוא רקטה ו... אני חושב, אתה יודע מה, אולי כדאי שיגיעו כמה רקטות, כי רק ככה פשוט אולי יסיימו את הסבב הזה. ומה נעשה? מה, לא היינו עם סבבים של רקטות? יתקפו, יתנו לך אורך נשימה של עוד חודש. אז מה התשובה כאן לתושבים בעצם, לפי מה שאתה אומר? זה מה שגם מתרחש כל הזמן. צריך לספור בשביל לתת. יש לכם שקט עכשיו קצת, ומתי שיבוא להם שוב יהיה עוד פעם. זה לא מה שצריך להיות, זה בינינו זה מה שיהיה. כל עוד לא יראו כמה רקטות, זה נקודה, זה דבר שאי אפשר לקבל אותו. ורויטל ציון כותבת רק רקטה שתנחת בתל אביב, חס ושלום, תפתור את העניין. לא נכון. כי אמרנו את זה כבר כמה פעמים, אני זוכר שאמרו שכל בתל אביב... וגם היה ולא פתרו. היה בתל אביב ולא פתרו. הרי בתקופת הדובר צהל הקודם, כשהיה את הירי גם לתל אביב, וגם למושב ההוא שם בצפון, אמרו שברק יפעיל את הרקטות. אתה זוכר את זה? כן. נכון, כן, כן. היה יישוב בעוד השרון. שגיע לבאר שבע בתוך הבית בדיוק. היה יישוב בשרון, כן. מדהים, הברקים בדרום, תשמע, זה ברק שען, בדיוק. תופעת טבע יוצא דופן. כן, זה היה, תשמע, זה היה אחת הבדיחות הגדולות. חבל שלצהל אין כאלה ברקים, אתה יודע שמפעילים לצד השני. טוב, תשמעו, זה לא פשוט, לא פשוט הנושא הזה. באמת כאן לראות את התושבים ולשמוע, וגם דיברנו לפני השידור ממש עם פה תושבים שחיים ומריחים את הריח הזה. מריחים את הריח הזה ו... תשמע, ראיתי שלא אהבת את הדברים שאמר התושב הזה מסדרות איציק מרצ'בקה, אבל תדע לך שבאמת, אני חושב שאי אפשר לדון פה את האנשים. לא, לא, חס וחלילה, לא דן, אבל אני לא חושב שמגיע להם פרס למחבלים האלה. נכון. משמוע כאן כאלה שנבלים. אולי לא צריך לפרסם את זה, אבל אתה יודע מה, אולי דווקא פרסום כזה, אתה יודע, עכשיו דיברנו על זה בעבר. לא, אבל הוא מקומי הוא טוב. אבל, המציאות, אני שמת את המציאות על השולחן, יש הגירה חיובית גם בקיבוצים. יש הגירה חיובית. בשנה שעברה חשפנו את הסיפור באיזה קיבוץ זה היה שנחנקים ו... נחל עוז. לא בנחל עוז. כיסופים. בכיסופים, לא בכיסופים. עומת, אני אזכר. מה, שנחנקים מה... עם ההקעות וכל הסיפור שהיה. כן, שנחנקים מהשריפות שלה. אבל עובדתית, עובדתית, בקיבוץ הזה הגירה חיובית. באים יותר לגור. בקיבוץ סופה שבמועצה האזורית אשכול, שבוע שעבר התחילו לבנות לראשונה אחרי 33 שנה. יש הרחבה מטורפת, מגיעים לפה תושבים. אבל אני חושב, ודיברנו על זה בעבר... בכרם שלום זה היה, אם אני לא טועה. כן, כרם שלום גם שהוא צמוד גדר. הבעיה שבגלל שיש הגירה חיובית, אז בממשלה יכולים להסתכל ולהגיד, תראו איזה יופי, אנשים מגיעים לפה, יש להם מטבות מס, אז בסדר, קצת סובלים, אבל המציאות בשטח מוכיחה שהמקום פה אפקטיבי, ואנשים אוהבים את המקום. אני חושב שדווקא קולות כמו האיציק הזה שמרנו מקודם, אמור לזעזע ולהעביר הלאה את המסר של חבר'ה, אנחנו פה חזקים, והממשלה באמת משקיעה פה, שופכת פה ים כסף, אבל בסוף, בסוף, יש פה אנשים. אנשים שנשחקים. שיקולים. ועל כל אחד כזה שעוזב, יש 100 אנשים שמתחבטים. גם אני אמרתי את זה בעבר, גם אני לפעמים מתלבט, אני גר בסדרות. וואלה, אני לא יודע, אולי אני עושה נזק לילדים שלי בטווח הארוך שאני גר פה. זה שיקול שהוא משמעותי, זה שיקולים ש... כי אתה מקבל... מי שגירה שהוא לא שוקל את זה, הוא שקל. אתה מקבל החלטות לא רק בשביל עצמך, אתה מקבל החלטות גם בשביל הילדים שלך, שזה ילדים קטנים שמתבגרים וכדומה. הוא בא והם, מה שנקרא, הם אמר את מה שהוא מרגיש. אגב, זה דווקא שאנשים כאלו אומרים את זה, זה דווקא מגביר, זה צריך להגביר את הלחץ על הממשלה למצוא פתרון משמעותי. פתרון, תוכנית משמעותית לעזה, לא תוכנית של הם סבבים, לא טפטופים, ולא הם, אני לא יודע, ולא הם, הם קשתות בענן בחורף. תשמע, אתה רוצה לי לנחש, אני כותב על פתק בדיוק את הטקסטים שאמרנו עכשיו, עוד 10 שנים,
נשמע בדיוק את אותם דברים. בוא נקווה שלא. הלוואי. נקווה שלא, נקווה שלא, ונקווה שבעוד 10 שנים, לא 10 שנים, עוד פחות מזה, תהיה כאן ממשלת ימין אמיתית, ושתהיה מפלגה שתגיד, אם לא תוקפים, אנחנו יוצאים מהממשלה. אפשר אם עדיין. אם לא מחסלים, אנחנו יוצאים. אם לא בונים ביהודה ושומרון, אנחנו יוצאים. אם מגרשים יהודים מבתיהם, אנחנו יוצאים. חסרה לי המפלגה הזאת. חסרה לי. אומר את האמת, חסרה לי. עם כל הערכה לכל מה שיש, צריך מישהו שיאתגר באמת, ויפרק ממשלה, לא על, על ג'ובים, לא על כיסאות, לא על קשקשת ולא על דאוווין, אלא על מציאות של עזרה לאלה ששלחו אותו, לבוחרים, לעם ישראל, ויגיד, אני לא מוכן לשבת בממשלה שלא בונה ביהודה ושומרון. אני לא מוכן לשבת בממשלה שבה מתופפים בלונים ושריפות. אני לא מוכן לשבת בממשלה שחממות עולות באש, והתושבים מפחדים לצאת החוצה. אני לא מוכן לשבת בממשלה כזאת, שתהיה מפלגה כזאת מימין, אמיתית, לא כל הסיפורים שעד היום לא הייתה. היו סיפורים, אנחנו ואנחנו ואנחנו, לא קרה. אבל כשתהיה אחת כזאת באמת, שבין השאר תבוא ותגיד, אין פסקת התגברות מלאה, אנחנו בחוץ. ואז תהיה. וזה מה שחסר לנו בממשלת הכאילו ימין שלנו, שהיא ימין, אבל היא לא פועלת למען הימין. צריך לומר את הדברים האלה לא נעימים, אבל בואו ממש לפני סיום, שתי דקות, שתיים, שלוש דקות האחרונות שלנו, דוד רוזן היום משהו גם כן. כן, דוד היום, היום הנציב דוד רוזן, מי שהם הם, הנציב של תלונות על מייצגי הערכאות, הם, הם נתן החלטה, פרסם החלטה לאחר תלונה של פרופסור אלישע אס, שהוא יושב ראש חוג הפרופסורים לחוסן מדיני וכלכלי. אז קודם כל, דוד רוזן לא יצא באיזה שהם הצהרות או החלטה הזו שהיא החלטה מהפכנית, אבל יש בה בהחלט נקודות אור. אחד אומר באופן ברור שיש קושי עם זה שהיועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט הוא גם פרקליט המדינה. הוא אומר את זה באופן ברור, הוא גם אומר, כי ידי כבולות בגלל שבגץ החליט שהיועץ המשפטי לממשלה יכול להיות פרקליט המדינה, זה אחד. שתיים, הוא אומר באופן ברור, הוא מחזק באופן ברור את עמדת השר אוחנה, אני מזכיר לכם שעמדת השר אוחנה במחלוקת בינו לבין היועץ המשפטי לממשלה, מי ימנה ממלא מקום פרקליט המדינה, אומר הנציב רוזן, מי שמהחוק אומר באופן ברור חוק המינויים, שמי שממנה את ממלא מקום פרקליט המדינה, זה השר האחראי עם נציב בהתייעצות עם נציב שירות המדינה. אתה מדבר על אוחנה? אבל אתה מדבר על אוחנה בכובעו הקודם, כשר משפטים. בכובעו הקודם, כשר משפטים. אני שואל לפני שאתה ממשיך, מי שואל אותו, מה החיזה חוץ מהאמירה, כמו שאמר השופט שטיין? אז בגלל זה אני התחלתי בזה שבסופו של יום אין לו מספיק שיניים על מנת להכפיף אליו איזה דברים. בסופו של יום, הפניות אליו מיותרות. לא כל הפניות. הפניות אליו, בתחום הזה. בתחום הזה יכול להיות שכן. תקשיב, בוא, מי שמכיר, עם כל הכבוד, הוא אדם מיוחד, באמת, ועם... יש לו היסטוריה ומשפטית והכל, ואפשר לומר עליו המון דברים טובים. אבל עדיין, הוא לא התעסק עם מנדלבליט. אבל אולי תראה קשר שם. כי הנציב רוזן, אין לו את השיניים, סלח לי, את השיניים הבשרניות, החוק לא מאפשר לו. מעניין אותי כמה כותרות, האמירה הזאת, ההתייחסות הזו של רוזן תתפוס מחר. היא לא תתפוס הרבה כותרות, אבל אני חושב שכל בעל סמכות, שכמו נציב רוזן והוא אוטוריטה משפטית, שמעמיד את הדברים על דיוקם, לפחות יכול להיות גם אם הוא לא קיבל את התלונה במלואה, אבל הוא קובע באופן ברור שיש קושי שהיועץ המשפטי לממשלה משמש גם כפרקליט המדינה, מה שעד היום אף אחד לא קבע, גם לא בגץ, הדברים האלו לאט לאט מהדעדים, ואנשים מבינים שההתנהלות של היועץ המשפטי מנדלבליט היא מכפירה בנושא. צריך להציף את זה בכלי התקשורת כדי שיבינו, בינתיים אני לא מאמין שחוץ מערוץ 10 מישהו עסק בזה היום. זו אחת הבאה, ואפל כמובן. לא לשכוח, זה ביחד. אגב, אני כל פעם מסתכל, ומי שחושב שנתפס לי הצוואר, אני פשוט מחפש... מחפש את נקודת ה... עיתונאים אנחנו, חייבים לראות את הסיפור. נקודת האש היא החושך, נקודת האור היא החושך. אני מסיים כאן את השידור, אני הולך עם הריח. אני אמצא את זה בסוף, אין ברירה, אבל כי חייבים להציג ולהראות ולתאר... מה שעוברים פה. ולספר, ולא לפחד מהאמת. כשלא מפחדים מהאמת, מטפלים בעניינים האלה. עד הסוף. אני חושב שזה הזמן אולי גם להגיד לתושבי ישראל, תבואו דווקא היום לדרום, לעוטף, לחזק פה את העסקים שגם ככה התרסקו לא רק מהקורונה, אלא מכל הסרטים. תבואו לקנות פה, תראו איזה אנשים נהדרים, איזה מסעדות, איזה מקומות יפים. כן, בדקה שנותרה לנו בחירות, לא בחירות, מה מימו? וואי, תשמע, עם הסיורי שווקים היום של נתניהו... אמרתי דקה, אתה אומר לי וואי, קצר. ושל הילד שקד, נראה שאנחנו הולכים... הולכים, הולכים לבחירות. שאלה מתי?
השאלה מתי אנחנו לפני תקופת חורף, אף אחד לא יודע איך הקורונה תשתולל, לא תשתולל. אני מאמר על אפריל. אם קיבלנו 3 חודשים עכשיו לתקציב, אחר כך עוד 3 חודשים, אני מאמיר מרץ-אפריל יהיו בחירות. כן, ורפי פורטל אחי היקר מקפה אחי אחי שואל אותי אם אני מחכה לו כאן בעוטף, כי הוא מחלק לחיילים וקפה. אני איתך רפי עד הבוקר. אני נשאר פה, הולכים לחיילים, לומר להם תודה, כי החיילים בסופו של דבר נמצאים. שומרים עלינו. מקווה שאחד עם התושבים כאן צריך לומר. בעניין הבחירות רק מילה אחת. החליפי, בני גנץ לא יהיה ראש ממשלה אצל נתניהו. זה חד משמעית. מתי יהיו הבחירות? עוד, אני חושב שכמה שיותר מהר. נתניהו ינסה לקחת את זה לחצי שנה בערך, כדי לעבור את תקופת הקורונה, להתקרב לפסח, לאזורים האלה. אם לא, לא תהיה ברירה, אבל אצל ראש הממשלה, אף הממשלה דעת. תודה רבה, אביחי חג'בי. סיימנו. מנדי ריזל, תודה רבה. תודה רבה לכם כולם. כאן מהעוטף, עוטף ישראל, ואליך הלל לחדר החדשות.